יש שני מזמורי תהילים שכל השירים ותשבחות נמצאים בתוכם. כך מביא ספר מעבר יבוק, זה היה אחד המקובלים יותר מ-200 שנה, מאוד מעריצים את הספר הזה, מדברים על בכבוד רם, היה מקובל גדול מאוד, היה כאדם קודש קודשים. שם במאמר שפתי רננות הוא כותב מפורש, הוא מביא שם עשרות מזמורי תהילים, כל אחד מההשפעה שלו, ואומר שני המזמורים הללו, כל השירים והתשבחות נמצאים בהם, מזמור קוף מם חט וקוף נון, זה למעשה שני מזמורים שאנחנו אומרים בפסוקי דזמרה, עליהם כתוב בגמרא דברים מופלאים, קוף נון זה בעצם זה הללויה הללויה בקודשו המזמור האחרון, קוף מם חט וקוף נון, תאמרו את שני המזמורים הללו 40 יום ברצף, לאחר שני המזמורים תגידו ריבונו של עולם מאוצר מתנת חינם, תבקשו את בקשתכם, עדיף מומלץ להגיד את זה אחר ביקות השחר, האישה אחר ביקות השחר, האיש לפני שיוריד את התפילין שיש לה האור מקיף, תאמרו את שני המזמורים האלה ותבקשו את בקשותכם, תעשו את זה ברצף 40 יום, משאלות לבכם תתגשמנה לטובה.